אהלן, מה העניינים? טוב. ערב טוב, מה נשמע? כאן אלין, רדהד וויסקי, והיום יש לי אורח מיוחד במינו, מר יורי קוסטה. ואני מנצלת את ההזדמנות כדי ללמוד על עשן וסוגים של עשן. אנחנו נעבור פה על 7 בקבוקים שאתם רואים כאן, ונוכל ללמוד על עשן וכבול לאורך 200 השנה האחרונות. אפשר להתרכז בזה? נגיד קצת יותר מ-200, כי ב-2015 לפרויג חגגו 200 שנה, ושנה אחרי זה לגבולין, אז זה כבר 210 שנים עוד רגע. אנחנו נחקור פה הרבה, תיקחו את הזמן. ואני לא יודע אם נלמד, אבל לפחות נדבר על זה. וכל אחד מה שהוא רוצה לקחת מזה, ייקח מזה. סבבה. אז אתה רוצה, לפני שאנחנו מתחילים, אני חושבת שכל מי שצופה בזה מכיר אותך, אבל ככה שניתן הקדמה, אתה רוצה לתת ככה איזה שורה או משפט על איך הגעת לשתות וויסקי, וקצת על עצמך ועל גלן גארדיאנס. כן, בסדר, אנחנו גם נתחיל מהוויסקי הראשון, שהוא הוויסקי המעושן הראשון שטעמתי, זה על הפרויג 10, רק שאני טעמתי אותו פעם ראשונה ב-1988, כבר לפני די הרבה שנים. אחרי זה 10 שנים שתיתי רק לפרויג 10 בערך. אני יורי קוסטה, אני חבר משמר העמק. לקראת יום הולדת 50 התחלתי לחפש בקבוק וויסקי מאוד מעניין, אחרי שחבר שלי טעם ארדבג 1975 וחזר מאוד נלהב, וכשגיליתי שאי אפשר להשיג יותר את הבקבוק הזה דווקא, אז התחלתי לחפש דברים אחרים ונכנסתי לכל מיני קבוצות, ומאז צמחו כמות הבקבוקים שיש לי בבית לקרוב ל-500, וטעמתי כמה דברים. זה היה לפני קצת יותר מ10 שנים. וויסקי מעושן הוא מאוד חביב עליי, תמיד היה חביב עליי, למרות שבשנים האחרונות אני יותר אוהב גם דברים אחרים. לאורך השנים הבית שלי נהיה מקום שכיף לבוא אליו לשתות וויסקי. אני עוד לא... אלין עוד לא הייתה. כן, אני עדיין מחכה. וזכה על הכינוי הטירה של The Glen Guardians, כן, הנה זה הסמל, כן. Glen Guardians זה פשוט משמר העמק, בחצי גלית וחצי אנגלית, אבל זה נראה טוב, אני אוהב את זה. אבל הבית שלי שבווייז אפשר למצוא אותו, אם פשוט שמים The Glen Guardians Castle, זה פשוט שם ארוך מדי. אז זה קוצר להטירה, ומי שלא היה בטירה מוזמן לבוא לבקר, תמיד יש וויסקי טוב, ואני אוהב לארח. יופי. אז יש לנו אהבה משותפת לפרויג, אני גם הגעתי עם חולצה משלי, למי שאפשר לראות דרך הבקבוקים. אז הסיבה שרציתי לעשות את הוידאו הזה וללמוד יותר לעומק היא בגלל שבכמה שיחות שהיו לנו בשנתיים האחרונות התחלנו לדבר על ההבדלים בין עשן לכבול קודם כל, ואחר כך כבול של נגיד הייתי אומרת לפני שנות ה-80 ואחרי שנות ה-80 באופן זה. אז אתה רוצה לתת לנו קודם כל איך אנחנו מבדילים בין עשן לכבול? אז קודם כל באנגלית כל מה שנקרא פיטד וויסקי, זה וויסקי שבעזרת כבול ייבשו את הסעורה בתהליך ההלטתה, וחלק מהמרכיבים של העשן של הכבול נדבקו לסעורה. זה עובר בתהליך התסיסה ובתהליך הזיקוק, ומגיע לתזקיק, נותן לנו טעמים מעושנים. עכשיו, אפשר לקבל עישון בעוד צורות בוויסקי, אפשר לקבל אותו גם מחבית שהיה בוויסקי מעושן, ובגלל ההשפעה כל כך חזקה של העשן והרגישות שלנו לדברים האלה, אם הייתה חבית שהיה בוויסקי מעושן, שמנו בוויסקי שאין בו טיפת עשן, אנחנו נרגיש את העשן, נרגיש את הכבול, נרגיש את הטעמים הנוספים. הוויסקי כבולי, בעצם, או הטעמים של העשן והמדורה והדברים שהכבול נותן, הם יכולים להתבטא באמת עשן, שהוא מדורה, אפר, דברים כאלה, אבל הוא יכול להתבטא גם בטעמים כבולים. הכבול הרי בסך הכל זה צמחייה
שהתחילה להירקב בתוך האדמה, אבל היא לא נרכבה לגמרי, אז עוד היא יכולה לבעור, והכבול עצמו יש לו ריחות וטעמים יותר של רצפה של יער, של עלים רטובים, של כל מיני דברים כאלה, והיום למעשה כשאנחנו שותים וויסקי כבולים, אנחנו מדברים על לפרויג 10 של היום, ואנחנו נתחיל ממנו כי הוא באמת קלאסיקה, והוא קיים כבר לא יודע כמה עשרות שנים, אם לא מאות, והוא נהדר, אבל הוא השתנה. אז נדבר על איך הוא השתנה קצת, על מה שיש לנו היום ועל מה שלא. נתחיל איתו. נתחיל איתו, כן. סלנג'י. סלנג'י. תודה שהצטרפת היום. אז באף אני מריחה את העשן. כן, אז באמת... וטיפה מהמדיצינליות. כן, באמת, על לפרויג 10 שאני טעמתי לראשונה ב-88 ולאורך, אני חושב, די הרבה שנים אחרי זה, היה מאוד שונה מזה. יותר עדין. זה לכל מי ששותה לפרויג 10 היום, גם. יש בו קצת אפר, קצת עשן ממש, כאילו אנחנו נמצאים ליד מדורה. פחות את הכבוליות הזאת של הרצפה של היער, אפילו הרצפה של היער אחרי הגשם, שאני יותר אוהב. אני גם היום, אני קונה מדי פעם בקבוק של לפרויג 10 ישן במחירות פומביות, ופשוט טעמים שאני יותר אוהב. עוד יש לי קצת בבקבוק אחד בבית, אז מי שמגיע יש בו חמשות כזאת, מהירות. עכשיו, עוד דבר שמאפיין את לפרויג זה טעמים מדיצינליים, קוראים לזה. המדיצינליים זה פלסטרים, איזה דברים סטרילים כאלה, חומרי חיטוי לפעמים. זה נשמע די נורא. זה טעים. זה טעים בוויסקי, למי שאוהב את זה. זה טעים לי. הלפרויג 10 גם היום הוא טעים, ולמרות שהוא ב-40%, זה בטח אמריקאים, נכון? הוא ב-43. כן. לאמריקאים כיף, האמריקאים מקבלים עוד 3%, זה עושה הבדל. זה עושה הבדל. זה בגלל אחד הדברים שאחוז האלכוהול קובע, זה את היחס בין כל מיני דברים שמסיסים במים ומסיסים באלכוהול. וכשמוסיפים מים, דברים שמסיסים באלכוהול יוצאים החוצה, נאבדים לנו מהוויסקי. אז זה אחד הדברים שקורים כשאנחנו מדללים וויסקי בקצת מים, מוסיפים כמה טיפות. ולמי שמכיר, יש גם ביטוי של לפרויג 10 בחוזק חבית. הוא הביטוי שמיועד לגיקים כמונו, לא זה שמיועד יותר לברים וקוקטיילים. וכשמוסיפים לו מים, וגם אם נדלל אותו לאחוז הזה, אנחנו נקבל דברים אחרים, כי לא הוציאו ממנו דברים שהוציאו פה. אז יש בו הרבה יותר מרכיבים, שכמו שמוסיפים מים, חלק מהדברים שמתנדפים, אז הם נשארים אצלנו בכוס, באוויר מסביב, אנחנו מרגישים אותם, ומקבלים משהו מאוד שונה. אוקיי. לפרויג 10 חוזק חבית, אחד הביטויים המומלצים. קשה להשגה? הוא לכאורה נמכר רק במזקקה. רשמתי? בארצות הברית זה שוק מיוחד, בגלל שיש בעיות של משלוחים לארצות הברית, אז מוכרים אותו בארצות הברית בחנויות. כן. בצורה מסודרת, וזה כיף להשיג, הרבה פעמים זה גם יותר זול. ואפשר לקנות אותו במחירות פומביות, ואפשר היום להזמין לארץ גם מהאתר של לפרויג, אז המלצה. טוב, הבא בתור, אנחנו במזקקה שנמצאת 5 דקות הליכה מלפרויג, ולכן הייתי מצפה שהטעמים יהיו דומים. אז בדרום איילה באמת יש 3 מזקקות, אחת ליד השנייה, לפרויג, לגבולין וארטברג. באמת אפשר לעבור מאחת לשנייה ברגל, ואפשר גם לבקר את כולם באותו יום. לא בטוח שאפשר להשיג סיורים בכולם באותו יום בגלל השעות. לגבולין, ביטוי הכניסה שלהם על הגבולין 16, הוא גם כן קלאסיקה של וויסקי, הוא מכיל בנוסף לחביות הברבן גם חביות שרי, שנותן לו איזה מתקתקות כזאת, זה
למי שאוהב את הוויסקי המעושן, זה מוסיף עוד איזה משהו מתחנף קצת. כן. והרבה מאוד אנשים שזה הוויסקי המעושן הראשון שהם טעמו, גרם להם להתאהב. בהחלט נקודת כניסה טובה. לי יש זיכרונות עמומים מתחילת שנות ה-2000, של אבא שלי מוצא לגבולין 16 ומאוד שמח על זה. זה יכול להיות שהביטוי כבר היה... היו תקופות שהוא היה חסר, זה לגבולין, היא חברה של מזקקה של דיאג'יו, והוא נכנס לבלנדים של ג'וני ווקר, והייתו תקופות שהם העדיפו לשים אותו בבלנדים של ג'וני ווקר, כי הם יותר פופולריים, נמכרים יותר, והיה חסר. ובאמת היה קשה, מדי פעם, גם עכשיו, לפני כמה שנים היה חסר, עכשיו הוא חזר למדפים, במחיר יותר גבוה. פה ערך יותר מתוק, ויותר עגול, ופחות מריר. זאת מהדורה מיוחדת של אופרמן, אני לא יודע איזה זאת. זה הצ'ארלד אוק, מספר 3. השלישי. לטעמי דווקא הוא בתור וויסקי של 11 שנה הוא מרגיש לי קצת צעיר. לגילו המהדורה הראשונה הייתה ב100% חביות ברבן, והשנייה בחביות של גיניס שנתן איזה גימיק נחמד. אנחנו מחכים לאחרון. העץ החרוך, כן, החבץ האחרון. עוד שבועיים. אוקיי, עוד שבועיים תרשמו. עץ החרוך בדרך כלל הוא משחרר יותר חומרים, הוא מסנן קצת הפחם, עושה ריאקציות עם כל מיני מולקולות. אוקיי. הייתי מצפה שהוא ייתן לנו עוד קצת עשן. זהו, שהוא ממש רך לי לעומת זה, אני אוהבת אותו. כן, אני מרגיש בו מעט מאוד עשן. אין בו מדיצינליות בכלל. כן, לגבולין אף פעם, זה לא האופי שלהם. אז איך זה יכול להיות שיש שתי מזקקות אחת ליד השנייה? סביר להניח משתמשות באותה חיטה, אותם תנאים? לא, אז קודם כל הן לא משתמשות באותה לטת. אוקיי. הלטת של הגבולין ושל קולילה זה אותו לטת, מגיע ממזקקת פורט אלן. לפרויג הם משתמשים גם בלטת שמולטת בפורט אלן אבל משדה כבול אחר, וכל שדה כבול זה צמחייה. הצמחייה הייתה שונה, הטעמים שהוא נותן הם שונים. זה גם ההבדל בין הכבול של איילה לכבול של המיינלנד. אוקיי. ולפרויג, לא יודע כמה היום, אולי 20% מהלטת שלהם, מולטת במזקקה. כן. מולטת במזקקה, וזה נותן להם איזשהו משחק נוסף עם הטעמים. יש ביטויים שמשתמשים ביותר לטת של הפרויג, יש כאלה שפחות. אני חושב שזה יותר טעים, מה שהם מלטיטים אצלם. את הגבולין הזה אני אישית פחות אוהב. אז אני אוהבת דווקא את זה, אבל אנחנו יודעים שיש לנו הבדל בטעמים, שאני נוטה יותר למתוק. זה אני מאוד אוהבת. ואנחנו נעבור למזקקה השלישית, בדרום איילה. הרבה פעמים יש בקבוקים שלא רוצים לכתוב את השם כי הם צריכים לשלם על זה, כותבים רק דרום איילה, וזה יכול להיות לגבולין, זה יכול להיות ארדבק, זה יכול להיות לפרויג. אוקיי. ברוב המקרים כשכתוב רק דרום איילה זה בדרך כלל לגבולין. כי אין כמעט בקבוקים או אין בכלל בקבוקים עצמאיים תחת השם לגבולין. לפרויג הרבה פעמים מבוקבק או עם השם לפרויג או עם השם וויליאמסון, על השם בסי וויליאמסון. תבדקו לבד כי אנחנו פה בתוכנית קצרה. יש לי וידאו על בסי שעשיתי וסיפרתי את הסיפור של איך הגיע עם עבודה זמנית ואיאן הנטר שהוריש לה את הכל וזה וזה, וזה נמצא איפשהו בוידאו שלי אם אתם רוצים לשמוע את הסיפור המלא. אבל אני מאוד מעניין אותי שאני מאוד מאוד אוהבת כבול ואני מאוד אוהבת מעושן ואני אוהבת את כל המזקקות שנמצאות כאן, אבל לארדבק לא הצלחתי להתחבר וזה מסקרן אותי למה. מה שונה בארדבק? קודם כל הארדבק הזה הוא בן 5 שנים. כן. וויל ביסטי, הם טוענים שהוא מפלצת קטנה, כן? אני כבר לא יודעת. באף. למרות שהוא נחמד, זה נחמד. באף הוא מרגיש לי מאוד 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 צעיר. בשרני, משהו זה הנוט הזה של הניו מייק, אני לא אוהב אותו בוויסקי, אני מעדיף אותם יותר מבוגרים. וקילחומן שהיה באותו גיל, אין את זה, זה עניין של תהליך הזיקוק. אגב, משנתו של ג'ים סוון שיעץ גם למילקן הני, הוא התמחה בלעשות וויסקי צעיר
וטעים, אז בארטבג הוא לא עבר. ופה אני מרגיש בעיקר ריח של ניומייק, אני אפילו לא מרגיש עשן. אני מרגישה פלפל אני מרגישה... פלפל לבן כזה? כן, אני לא יודעת אם זה פצל, אני לא יודעת את הדקויות האלה, אבל אני מרגישה פלפל, אני מרגישה בשר, אני מרגישה משהו כזה מלוח, ג'וס כזה. בטעם זה בא, בטעם יש הרבה מאוד אפר. אפר כמעט כמו לאכול מאפרה, אני לא יודע אם... זה נשמע נורא. אני גם לא כל כך אוהב את זה בוויסקי, את הטעמים של האפר והמדורה. אני מעדיף את הטעמים הכבולים שהם יותר עדינים. הטעמים האלה היו בארטבגים ישנים. הבאת לי את זה. כן, זה שמרתי. לגבולין ווייט הורס, לגבולין שבוקבק בשנות ה-90, שונה מאוד מהלגבולין 16 של היום. כנ"ל ארטבג 10, שהיום הוא יותר דומה לזה מבחינת האפר והעשן עצים ופחות כבול. הארטבגים הישנים הם היו מאוד כבולים. מתי אתה שם את החיתוך בזמן שזה עבר שיפט כזה? אני לא יודע בדיוק מתי מבחינת הזיקוק, משנה מתי מבחינת הזיקוק. אני יכול להגיד על אוגדל למשל, ארטבג מעורב חביות שרי וברבן, אבל עם השפעה חזקה של שרי. הראשונים יצאו ב-2003, היו מאוד טעימים, ממש נפלאים, זה גם בגלל שחלק מהוויסקי שהיה להם היה סטוקים מאוד ישנים, אז הוא היה הרבה יותר מבוגר ממה שיש היום. זה ריסנט, 20 שנה. כן, וממשיכים להוציא אותו עד היום. אני טעמתי די הרבה מהדורות, מ-2009 ועד 2019-2020. באזור 2014 באוגדל, אני לא יודע מה זה אומר על הזיקוק, בטח 2005, 2010, באזור הזה, אני מתחיל להרגיש את המעבר מהיותר כבולי ליותר מעושן אפר מאפרה. בארטבג. אבל בלאגה אנחנו מרגישים את זה בשנות ה-80, של המאה הקודמת. בלאגה אני לא יודע בדיוק מתי. לא? אוקיי. אמרתי לאגה או לאפי. הלאגה של ווייט הורס בלפרויג, לא, בלפרויג בקבוקים שבוקבקו עד תחילת שנות ה-2000, אפילו בקבוקים שזוקקו ב-2005 אני חושב. כן. הם עוד הרבה יותר כבולים ממה שיש היום. אוקיי. יש כמה בקבוקים עצמאיים. בדרך כלל בקבוקים של הפרויג לא יודעים מתי הם זוקקו. יש לי פה של 21 שנה, של בוטיקי. אז הוא בטח עוד מהזיקוק שלפני, כן. אבל יש כמה בקבוקים עצמאיים שבקבקו ב-2005 שאני מאוד מאוד אהבתי, לכל מיני חנויות, זה חביות בודדות, אז חבית בודדה, כל אחת יש לה את האופי שלה, אבל באופן כללי הם מציגים יותר את הצד הכבולי, מאשר את הצד האפר ועץ. האם זה נכון להגיד באופן קטגורי שאם אני רוצה למצוא טעמים יותר כבוליים, פחות מעושנים, אני צריכה לכוון ל-25 ומעלה? דברים שזוקקו עד תחילת שנות ה-2000, מתישהו. אוקיי, 25 ומעלה. נקסט, יש לנו את בומור. וזה במיוחד בקבוק מיוחד, שאני גם יודעת שאתה מאוד אוהב. בומור, המזקקה הכי ותיקה באיילה, אם אני לא טועה. יש להם תקופות מאוד שונות, הוויסקי שלהם משנות ה-60 כונה בלק בומור, ויצאו בגילאים מאוד מבוגרים, בקבוקים של אלפי פאונדים, נחשבים לבין הוויסקים הטובים שיוצרו. בשנות ה... זה בקבוק של דוק, אז צ'ירס דוק. בשנות ה-80, ככל הנראה, בגלל שמרים שהם השתמשו בהם, הייתה תופעה דומה גם בגלנגירי ששייכים לאותם בעלים. היה להם את התקופה המפורסמת של הסיגליות, מה שנקרא FWP, French for Perfume, ממש מבוסם, יש אנשים שאוהבים את זה, לבנדר. ידעתי שזה מושג. זה מושג שנקרא, אומרים FHP. טוב לדעת. זה היה בעיקר בתחילת שנות ה-80, ב-88-9 זה כבר נעלם. כן. זה פשוט נפלא, אבל הוא סופר
אני לא יודעת להגיד קליל, זה 50%. אבל משהו בו מרגיש fine and elegant. פחות כן, בהחלט. FW. אז הוא בן 18, כן. הגיל מעדן אותו. אגב, אם מישהו במקרה, אני מקווה שכולם מכירים את זה, אבל אם מישהו במקרה לא יודע, אז העשן שעובר בתזקיק, בתהליך העישון, הוא מגיב עם העץ. המולקולות האלה של הטעם מגיבות עם העץ, ולכן רמת העישון, רמת העוצמה של העשן, יורדת עם השנים. אז פה כשהוא בן 18, כן. הוא פחות מעושן מבורמור מאוד דומה שהיה בן 12 נגיד. כן. זה נפלא. אני למשל, כשסיפרתי בהתחלת הסיפור, בסוף קנינו לפרויג 25, כן. שמאוד הופתענו, כי אז לא ידעתי את זה. הוא לא היה מעושן, כמעט ולא היה מעושן. יש וויסקים מאיילה שמגיעים לגיל 25-30 שהם יותר מעושנים, גם לפרויג 25 משנים שונות. זה שאנחנו טעמנו היה בוקבק ב-2008, כמעט ולא היה בו עשן. באמת? היה מאוד טעים, אבל מאוד התאכזבנו, כי רצינו מעושנים. אני זוכרת שטעמתי את ה-34 בשני וויסקי שואוז האחרונים, אפילו ליקקתי את זה מהשולחן שזה נפל עם אדם. אני זוכרת שזה עדיין היה בזה את ה... נכון, בדרך כלל יש. כן. בדרך כלל יש, יכול להיות שגם אז היה לי פחות פרספקטיבה, פחות ניסיון. לא, אבל זה נשמע הגיוני שזה באמת... והשוויתי ללפרויג 10 או לקולילה 12. זה טעים. מאוד. זה טעים. יש וויסקים יותר מורכבים, הוא לא מאוד מורכב בשביל וויסקי בן 18. נגיד, לפרויג 18... יש פה חמאה כזאת, כמו איזה... אני חושב שלפרויג 18 שהפסיקו לייצר כבר לפני כמה וכמה שנים, הוא אותו גיל, והוא הרבה יותר עשיר בטעמים. לאפי 18. כן. אוקיי, נשים מנטל נוט. חבל שכבר אין אותו. הבא בתור, קולילה. קולילה זה בנקר. מי שאוהב וויסקי מעושן, עוד לא הצלחתי למצוא קולילה רע. אני לא התחברתי אליו כמו שהתחברתי ללאפי. אני לא יכולה להסביר את זה, במיוחד לאור העובדה שאמרת שהם מגיעים מאותה... לא, לגבולים מאותה לטת. לגה, אוקיי. לפרויג לטת אחרת. אז לא הקשבתי נכון. ושתי מזקקות של דיאג'יו, אבל תהליך הזיקוק שונה, הדודים שונים, ולכן אנחנו מקבלים פרופיל קצת אחר. זה באמת... קולילה של בלק אדר, אגב, יש לו אופי מדהים. גם כמובן של הדוק, ובלק אדר נחשב לאחד הבקבקים הטובים, הבקבקים שלו בדרך כלל יקרים, אבל מאוד מאוד טעימים. תשמע, זה מאוד, לי זה מאוד educational, לשים את כולם אחד ליד השני, כי אני באמת רואה עכשיו פחות את האופי בהשוואה, זה נותן לי פרספקטיבה אחרת. אני באמת רואה את הייחוד של זה. משהו בזה מזכיר לי קילקרן. קילקרן. בריח אני לא יודעת אם זה מינרלי, אבל משהו בריח אז זה גם, אגב, יחסית להרבה קולילה שטעמתי לאחרונה, יש בו יותר אפר. כן, בטעם בכלל. כן. בריח לא. מאוד חזק בטעם. כן. ואני שוב פחות אוהב את זה, אבל הוא טעים. כן. אני עוד פעם. וגם לא צריך יותר מחביות ברבן בוויסקי. אבל קולילה, למשל, יש הרבה בקבוקים של קולילה בחביות שרי, שזה נותן לו מימד נוסף, בעיקר למי שאוהב דברים מתוקים. כן. אני צריכה לעשות את זה. קולילה, יש המון בקבקים בגיל 8 עד 12, אפילו מגיל 4. כן. היה בקבוק אצל אורן. כן. שהיה מצוין. אז גם לא צריך לפחד מהגיל הצעיר. כן. אוקיי. טעים. קילי. קילחומן, מזקקה צעירה, כמו ב-2005. שוב, אני אזכיר שוב את ג'ים סמון, כי הם התחילו להוציא לשוק וויסקי בגיל 3-4 בשנים הראשונות, זה כל מה שהם הוציאו. והוא היה טעים. הוא היה טעים, למרות שהוא כזה צעיר, ולמשל זה, אני אומר, מרגיש שהוא צעיר. כן.
אז קילחומן זה בן 9, בן 9. שזה כבר מבוגר יחסית. המאכר ביי הוא 3? המאכר ביי משתנה, הוא בהתחלה היה בן 3-4, והיום כבר הכל יותר מבוגר. אוקיי. לדעתי, אני לא יודע, אבל אני מניח שהכל יותר מבוגר. עכשיו, קילחומן, גם להם יש רצפת אלטטה, אגב גם לבורמור, שמלטיטים חלק מהלטת שלהם. קילחומן, יש להם ביטויים של 100% איילה, שהם עושים את הכל אצלם במזקקה, הם מפרידים. כן. בין הלטת שהם קונים, הלטת שלהם, מה שהם מלטיטים במזקקה, פחות מעושן, 20-30 ppm פנול. כן. מה שהם קונים זה 55 ppm. כן. אני אישית, אני לא אוהב קינמון, וידוי. אני גם לא. ובחלק מהביטויים של 100% איילה, כן. יש נוט מאוד חזק של קינמון. מעניין. מי שאוהב קינמון, הוא יכול למצוא בביטויים האלה משהו שלא ראיתי בשום ויסקי אחר. אוקיי. אוקיי, ממש חזק. פה אני אוהבת קילהומן. פה יש קצת קינמון גם. פה פחות, אולי בגלל זה אני לא אוהבת את זה. משהו פה לא מסתדר, משהו פה קצת חזק לי, לא חזק באלכוהול, חזק כאילו אולי צעיר, אגרסיבי. עכשיו, דבר מעניין לגבי המזקקה הזאת, הם בנו את התזקיק שלהם כדי להיות צעיר. והיו להם בקבוקים נהדרים, שממש אהבתי בגיל 4-5, 4.5-5, כל מיני חביות בודדות. עשיתי השוואה בין חבית בודדה בת 5, חבית בודדה בת 12, שזוקקו באותה שנה. כן. כלומר, הם היו אמורים להיות די דומים. כן. רק עם היתרון של הגיל, ובדרך כלל הגיל אמור לתת אקסטרה, 5 היה יותר טעים. והיום שכבר יש להם ביטויים שמגיעים ל-16-17, נדמה לי הכי מבוגר שבוקבק, יש להם מן הסתם חביות כבר שמתקרבות ל-19. מסתבר שהם לא לגמרי לקחו עד הסוף בחשבון מה יקרה אם הם השאירו את התזקיק הזה יותר זמן. כן. וצריך לבנות את הדברים אחרת. זה, כדי לעשות וויסקי מבוגר, צריך לחשוב על זה סוף מעשה במחשבה תחילה. אוקיי? אז הביטויים המבוגרים שהם לא תמיד טובים, בהכרח יותר מהצעירים. אני חושב שהקילחומן הכי טוב שטעמתי היה בין 13 לאיזו חנות בבלגיה או משהו כזה. לא זוכר בדיוק, לאיזו חנות באירופה. אוקיי. אז כן, אני מניח שהכי טובים יהיו יותר מבוגרים, אבל לא כל המבוגרים יותר טובים מהצעירים. כן. זה נשמע כמו שאלה של הפסיכומטרי. כן. טוב, לביטוי האחרון, אני רק אגיד שכשאנחנו הבאנו את ברוכלדי לוויסקי קלאב, אז אחת מחברות וויסקי קלאב עובדת באום, וכשהיא שתתה את זה, היא אמרה, This is gonna bring world peace. אז זה המעמד של פורט שרלוט בבית. אז world peace, אנחנו כולנו בעד. כן. פורט שרלוט, כמובן ביטוי של ברוכלדי. לטעמי... יכול להיות שערכתי לקטיות, או שזה המוח שלי כבר קישר את זה? אני לא רגיש לריח של לקטיות. אני הרגשתי את זה לשנייה. אני ממש מרגישה את זה. אני ממש מרגישה את זה עכשיו, אבל... לא מפריע לי ואני לא כל כך מרגיש. אני אוהבת, כי אני אוהבת, אבל אני ממש... זה פשוט נהדר. לטעמי, הוויסקים הטובים מאיילה היו לפרויגים וארטבגים, וגם מן הסתם לגבולין שזוקקו בשנות ה-90 או קודם. היום, אני חושב שפורט שרלוט זה הפרופיל שאני הכי אוהב באיילה. פורט שרלוט? כן. וואלה, אוקיי. אני ברוב המקרים בוויסקי שהוא בתנאים דומים, נגיד חביות ברבן בנות 10, כן. אני מניח שאני אעדיף פורט שרלוט על האחרים היום. מעניין מאוד. תודה רבה. יורי. טעים. תודה רבה. לפני שאנחנו מסיימים, מה גרם למעבר הזה בין focused on pit ל-focused on smoke? מחסור בכבול? כאילו זה בגלל סיבות כלכליות? אני לא חושב שזה בגלל מחסור, לדעתי אין להם בעיה מבחינת
כמויות. אז הטעם של הפופולרי? או שזה שינויים, אני לא יודע. אין לי תשובה כן, משער. מלומדת. לא, מה אתה משער? אבל יכול להיות שהם חושבים שזה מה שהקהל אוהב. יכול להיות שזה מה שהקהל אוהב. כן. זה שאני פחות אוהב את זה, עם כל הכבוד, זה לא מעניין את לפרויד. סתם מעניין, למה 40, 50, 60, 70, 80, 200 שנה עשו משהו בצורה אחת, ואז עברו למשהו אחר. יכול להיות שזה שינויים אחרים בתהליכים שהם עשו כדי לעשות אותם יותר יעילים. מה שמעניין את התעשייה, בסופו של דבר, זה כמה אחוז אלכוהול הם מייצרים מטונה שעורה. זה מה שהכי מעניין אותם. ובדרך יש שינויים בזני השעורה, יש שינויים בזני השמרים. אני לא יודע אם ההלטתה עצמה משפיעה על זה בצורה כלשהי, אני לא כל כך יודע איך היא יכולה להשפיע. אבל אני מעריך שזה קשור לתהליכי ההלטתה שאולי נעשו שונים בצורה תעשייתית יותר יעילים. יכולים להעביר יותר טונות שעורה, וכנראה זה משפיע. ונטוש. טוב, אני הכי נהניתי מהבורמור היום ומהלאגה. אז עוד פעם, הזדמנות תודה רבה. הבורמור רגיל עושה את שלו והוא באמת טעים. מבחינת הפרופיל אני באמת חיוב פה את פורט שרלוט. כן. בליינאפ הזה. וכמובן שלכל משחקה יש עוד המון דברים להציע. מדברים פה רחב וכללי, כן, אנחנו הסתמצמנו בזה. ומתוך הביטויים האלה צריך לזכור ששלושה הם חביות בודדות, האחרים הם אוסף של חביות שמישהו הרכיב כדי לקבל פרופיל מסוים. נכון. אז נקודה חשובה מאוד. אז זה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון. אני אוהב חביות בודדות שהן לאו דווקא הולכות למקום הכי מאוזן, אלא בועטות לאנשהו, הן מקבלות יותר אופי של החבית הספציפית. אז לפעמים זה טוב, לפעמים זה קצת פחות מוצלח, כן. אבל זה אופי. ואני מחפש את האופי. אופי, לחיי אופי. אז world peace. תשתו בזהירות, תענו מהוויסקי. כן, באחריות ומעל גיל 21. ומוזמנים לבקר בטירה. עוד פעם. ביי ביי, שבוע טוב. מתוך הבקבוקים. תודה. וואי, זה טעים. בכיף, תודה על הזמנה.